אנחנו נמצאים עכשיו בבחינה פסיכומטרית, פברואר 2017, כמותי 2, שאלה 12, Easy Way. זאת שאלה שאם אתם שולטים בחוקי החזקות והשורשים, יש לכם את זה. ספציפית, לחוק שנוגע למעריך שהוא שבר. אז מה אנחנו בעצם עושים? כאן שואלים אותנו מהו X, דרך זה שאומרים לנו ששורש חמישי של X שווה לשורש Y. איך אנחנו יכולים להשתמש בזה? יותר נוח לנו לעבוד עם חזקות, ולא עם שורשים. שורש חמישי של X זה שורש חמישי של X בחזקת 1, ושורש Y זה שורש שני של Y בחזקת 1. לכו למה שלמדתם בשיעור שפשוף נעים בנושא חזקות ושורשים. השורש חמישי של X בחזקת 1 הופך ל-X בחזקת חמישית. כאן שורש שני של Y שווה ל-Y בחזקת חצי. שואלים אותי למה X שווה. אני רוצה לדעת בעצם כמה X בחזקת 1 שווה. אם אני אקח את הביטוי הזה ואעלה אותו בחזקת 5, אני אגיע למה שצריך. אבל אנחנו כמובן צריכים לעשות את זה לשני האגפים, כדי שתהיה התאמה, כדי שתישאר פה משוואה. אז נעלה בחזקת 5, ופה נקבל X בחזקת חמישית בחזקת 5. פה אנחנו מקבלים Y בחזקת חצי בחזקת 5. זה חוק חזקה של חזקה. מה אנחנו מקבלים? פה נשאר עם X, חמישית כפול 5. חזקה של חזקה, אני מכפיל מעריכים. מה זה חמישית כפול 5? נעשה את החישוב רגע בצד פה. חמישית כפול 5, זה בעצם 5 לחלק ל-5, כלומר 1. אז אני מקבל פה X בחזקת 1, שווה ל-Y בחזקת חצי כפול 5. כמה זה חצי כפול 5? בואו גם נלך לצד לעשות את החישוב. חצי כפול 5 זה 5 חלקי 2. כלומר, X בחזקת 1 שווה ל-Y בחזקת 5 חלקי 2. אז מה אנחנו לומדים מהתרגיל הזה? קודם כל, כמה חשוב להיעזר בחוקי חזקות ושורשים. עשו זאת. ודעו אותם בעל פה, דעו אותם בצורה טובה. דבר שני, אם יש חישובים שקצת מסרבלים ואתם רוצים לעשות אותם, אתם יכולים לקחת את זה לצד של התרגיל, בתנאי שעושים את זה בצורה מאורגנת. בהצלחה!